השני בערב שלנו, השיר הזה. ואולי תוספת אחרונה למה עוד אני מוצאת סביב השיר הזה, עוד היבט שמייחד את ההגות של רבי נחמן, וזה דתיות אישית. מאוד מייחד את רבי נחמן. אני מתכוונת למשל להתבודדות. התבודדות זה הפרקטיקה שהכי מזוהה עם ברסלב. הזכרתי את התערוכה על הכיסאות המסתוריים שמסתובבים בכל מיני מקומות ביער. אז ההזמנה בהתבודדות היא בעצם לדבר, לריבונו של עולם, פשוט לדבר. בסלנג, בשפה שלך, באיך שבא לך, תשפוך את הלב. זה לא עולה בקנה אחד עם כל מיני תפיסות אחרות שיש לנו, של כבוד, של זהירות, של תפילה רק בנוסח מאוד מסוים וכדומה. לזה, זה מה שקראתי דתיות אישית, וזה מאוד ייחודי לרבי נחמן. גם בתוך החסידות, זה לא בהכרח הדרך. גם זה איזשהו חומר למחשבה, האם, אני תוהה, האם גם זה חלק מהאטרקטיביות? אם אנחנו לא מחפשים באיזשהו מקום או חלק מאיתנו, או הנפש האנושית, את הדתיות האישית הזו. שיש להם דתים נוספים אצל רבי נחמן, כמו הנושא של הרמזים, שכאילו כל מיני דברים שקוראים לנו איזשהו הזמנה לראות בהם רמז, זה חלק מאיזושהי דתיות שבאמת יש בה איזשהו כאילו דיאלוג. עם דתה, תכלס. אני לא יודעת אם כן הם עושים, אני אולי צועקים עכשיו. וקראתי שעם ההנחות לא כל כך הנח לי, אז לצעוק קצת, האמת היא רק בשביל להעיד את כולנו, זה היה יכול להיות רעיון. כן, אז בזה אני נפרדת מהקול השני שהבאתי פה, ועוברת לקול השלישי והאחרון. כן, כל השלישי והאחרון שאני מביאה פה זה הרב שגר. למי שלא שמע את שמו, אני אולי אוסיף בהמשך קצת פרטים עליו. בכל מקרה, מבחינת כרגע רק שנים, הוא נפטר לפני כמעט 15 שנה. ואפשר לראות בו עצמו אחד מסוכני השינוי שהביא את רבי נחמן לציבור הציוני דתי, או לחלקים אולי יותר אינטלקטואליים בתוך הציבור הציוני דתי, כי לא עשיתי פה איזשהו מיפוי סוציולוגי על הקבוצות השונות שנוהות אחרי רבי נחמן בחברה שלנו בשנים האחרונות, אבל בתוך הסוציולוגיה גם לציבור הדתי רבי נחמן נכנס. אני רואה בכל מקום שאני הולכת שחודש ארגון עכשיו. אז אם כמה שנים אחורה מדריכים מחלקים לחניכים או מעבירים פעולה ומצטטים משהו מהרב קוק ומביאים איזה סטיקר או משהו מהרב קוק, פתאום, אני לא יודעת אם זה עדיין קיים, אם בכלל מביאים עוד טקסטים וסטיקרים, אבל לפחות כמה שנים אחורה, פתאום אני רואה שאנשים מצטטים רבי נחמן. פתאום זה נכנס, ואני תוהה על החילוף הזה של גיבורי התרבות בין הרב קוק, שהיה המורה האולטימטיבי של הציבור הציוני דתי, ופתאום רבי נחמן נכנס ויאמר גם לחברה הזו. אני חושבת שהרב שגר הוא אחד מסוכני השינוי. הוא אחד מהאנשים שהכניסו את רבי נחמן. ולפני שנקרא כמה שורות של הרב שגר, אני רוצה לצטט משפטים מקסימים ששמעתי פעם מהרב אלחנן ניר, משורר, עורך מקור ראשון, רב בישיבת שיח, הישיבה שהרב שגר הקים. באחת ההזכרות לרב שגר, אחד הכנסים של, ביום הזיכרון של הרב שגר, אלחנן ניר פתח את הדברים שלו במשפטים האלה. הוא אמר, במלחמת ששת הימים הייתה קבלת תורה של תורת האורות, של ספר אורות של הרב קוק. כי
כביכול הצנחנים הגיעו לכותל והכניסו אצבעות ומבין סדקי הכותל הוציאו את הספרים של הרב קוק. כשהכוונה כמובן שהחזון הגדול של הרב קוק, שאנחנו בהתחלתא דגאולה וכדומה, כאילו הגיע לשיא מימושו בשחרור של העיר העתיקה ושל הר הבית במלחמת ששת הימים. ממשיך אל חנניה ואומר, יש עוד מעמד של קבלת תורה. המעמד השני התרחש במלחמת יום כיפור. שבמלחמת יום כיפור קיבלנו את התורה של ליקוטי מוהר"ן, התורה של רבי נחמן, שנקראת בלשונו של הרב שג"ר, אמונה בצל. תכף זה יהיה מוסכולה קצת יותר ברור. אז אני שוב ממקמת את זה בעזרת הדברים של אל חנניה, ממקמת את זה גם על איזשהו ציר של שינויים תרבותיים שעוברים על החברה הישראלית. הרב קוק, כל עוד שהמהלך היה מהלך של מוסיף והולך, של הגאולה המתפתחת וצומחת, ובמקום של השבר של מלחמת יום כיפור, נפתח הפתח לליקוטי מוהר"ן ולרבי נחמן. תכף ננסה טיפה להבין למה ונביא עוד היבטים של התורה של רבי נחמן. כמה מילים על הרב שג"ר, ועכשיו זה יתחבר למה שציטטתי כאן. הרב שג"ר אולי ידוע בעיקר על בזכות ההתמודדות שלו, הדיאלוג שהוא מנהל עם רעיונות פוסט-מודרניים, שקצת כמו שהרב קוק התמודד עם המודרנה ובעצם הכניס אותה פנימה והעלה ממנה ניצוצות וגילה את החיובי שבה, מהלך דומה הרב שג"ר עשה לפוסט-מודרניזם, שכולם באופן טבעי, בוודאי בעולם דתי, נרתעו מהלוך הרוח הפוסט-מודרני. הרב שג"ר ניסה לראות את הדברים הטובים שאפשר למצוא בפוסט-מודרניזם, שדווקא יכולים אולי לקדם את המקום הדתי. הרב שג"ר גם היה אדם שבשלב ראשון לפחות של היצירה שלו, האותנטיות הייתה בנפשו. סלד מאוד מכל זיוף דתי, מחוסר כנות בחיים הדתיים וכדומה. והרב שג"ר אולי עיקר חידושו, אני לא יודעת הרבה לספר על זה, אבל יכול להיות שעיקר החידוש שלו נמצא בכלל במה שהוא מציע בלימוד גמרא. הוא מציע דרך אחרת של לימוד גמרא, שמשלבת גם כלים מדעיים, אבל גם חותרת אל המשמעות. כלומר, להפוך את לימוד הגמרא למשמעותי יותר ללומד. אז זה משהו על ההגות של הרב שג"ר. אבל יש פרט ביוגרפי אחד שאי אפשר להתעלם ממנו כשמדברים על הרב שג"ר, וזה החוויה שלו במלחמת יום הכיפור, יום הכיפורים ברמת הגולן, כשהטנק שלו ספג פגיעה ישירה, והחברים הטובים ביותר שלו, שלמדו אותו בישיבת ההסדר, לא ניצלו. והרב שג"ר בדרך לא דרך, הוא אף הצליח לצאת מהטנק ונחווה קשה מאוד, ולענייננו אני אסתפק בפרטים האלה ולא אמשיך, אבל זו כנראה איזה פוסט-טראומה אישית של הרב שג"ר, שמאוד משמעותית להבנתי לכל הכתיבה והעשייה שלו בהמשך. וכאן אנחנו מתחברים לאופן שבו הוא מתחבר לרבי נחמן, מה הוא מוצא ברבי נחמן. ניקח שוב את הדפים, נקרא טיפה. כן, אז עמוד אחד לפני האחרון, לא מאמין באיחוי הקרעים, שזה מתוך מאמר שהוא פרסם בחייו, ויש לו ורסיה שנקראת מדוע פסל לי רבי נחמן. המאמר הזה גם הופיע באחת הוורסיות בכרך השני של השיעורים של הרב שג"ר על ליקוטי מוהר"ן.
ונקרא רק כמה שורות, ואתם תוכלו אחר כך לקרוא עוד, אני חושבת שזה בהחלט מעורר מחשבה ומרתק. נקרא קודם את השורות המודגשות אולי הראשונות, זאת אומרת, שהן סוג של כותרת. האפשרות לאמונה באמצעות היעדרה. ויתרה מזו, האפשרות לשמור באמצעות ההיעדר על האמונה ועל הדבקות בטהרתה כסמן. יש לנו פה כבר ככה מילים שמכניסות אותנו ללב העניין. האפשרות לאמונה באמצעות היעדרה. ואני מחפשת איפה הוא שוב מדבר על זה. כן, שתי שורות מעל 75. רבי נחמן הוא אחד מהבודדים בעולם היהודי האורתודוקסי שחוויית החיים שלו נטועה בעולם המודרני. חוויית האמונה של המודרניסט היא חוויה של היעדר, של כיסופים שאינם ניתנים להגשמה. כל מה שהוא יכול לעשות הוא לחפש את דודו. רבי נחמן הופך את הקערה על פיה ומלמד שהעיקר הוא הכיסופים להשם יתברך. בסוף הוא פותח פתח לתנועה נוספת, תנועה שנבצרת מיכולתו של המודרניסט, לחוש בעוצמה את האמונה דווקא באמצעות היעדרה, ויתרה מזו לשמור על האמונה ועל הדבקות בטהרתה באמצעות ההיעדר. אני אסתפק בזה. שנייה, תנו לי רק לפתח טיפה, כי כאן אנחנו באמת נוגעים בדברים ככה קצת יותר עמוקים להבנה. רבי נחמן מדבר בחלק מהתורות שלו על החלל הפנוי, על החלל הפנוי ועל קושיות שאין עליהן תשובה, ועל חוויה של עין, הלב, כמו ששוב נראה שעה בעקבות התורה שמדברת על עלה. לא, מספיק לשמוע את המילה הזו, עלה. איפה הוא? איפה הוא? איך אגב, חוויה שרבי נחמן מתאר כבר בצעירותו. יש לו טקסט שבו הוא מספר שהוא כל הזמן מתפלל, אבל הוא מרגיש שמרחיקים אותו, לא שומעים אותו. ואז יש ימים שהוא מחליט להפסיק להתפלל. כי בשביל מה? כי אין שם אף אחד ששומע, הוא רק מרגיש שמרחיקים אותו. ואז הוא פתאום מרגיש איסור המצפון, איך הרהרתי אחר מידותיו, ואז הוא חוזר להתפלל. הטקסט הזה, אחד החוקרים הראשונים של חסידות ברסלב, דוקטור משה וייס, ראה בו את המודרניות באמת של רבי נחמן. כי בעצם ככה בעדינות יש פה, מתוארת פה איזושהי חוויה כמעט אפשר להגיד של כפירה. כלומר, היו ימים שהוא מרגיש שאין. וייס אומר שפה המודרניות שלו, מפני שהוא בעצם כבר חווה את שקיפת השמיים, את ההרגשה שאין משהו מטאפיזי, וזה מסביר כאילו את מה שאמרתי קודם, הגל של המודרניים שגילו את רבי נחמן, שבזה הוא דמות מודרנית. אבל עכשיו אני חוזרת למה שהתחלתי להגיד. רבי נחמן ממשיך לתאר את החוויה הזו בתורות שונות בחייו, למשל בתורה סמך ד' שבה הוא מדבר על החלל הפנוי ועל קושיות שאין עליהן תשובה, ועלה וכדומה. והוא בעצם מתאר את ההיעדר הזה, היעדר אמונה, סוג של כפירה. ומה עושים? מה הוא מציע לנו לעשות לנוכח החלל הפנוי הזה? מה הוא מציע לנו לעשות? אני רוצה קודם להגיד מה הוא לא מציע לנו לעשות, או מה הוא מציע לנו לא לעשות. הוא לא מציע לנו לענות תשובה.
יש שאלות וקושיות שאין עליהן תשובה. לפעמים חוויה קיומית שאין פשר, שאין משמעות, אפשר לקרוא לזה אין אלוהים, או אין בשביל מה לחיות, כל החלל הפנוי הזה לכל צירותיו, מה אני עושה שם? אז קודם כל, מה אני לא עושה שם? אני לא מנסה לענות תשובה. כלומר, בלי אפולוגטיקה, בלי להכחיש את החוויה, את התחושה של האין, את הסף ייאוש שאני נמצא בו, בלי להכחיש את הדבר הזה, בלי לנסות לסתום את זה בכל מיני דרכים, אבל גם בלי להדחיק את זה. אז מה נשאר לעשות שם? אז טוב, אנחנו מציע כל מיני תגובות, אבל הכיוון הוא שאצל רבי נחמן באיזשהו אופן, האין הזה מתהפך, מותמר באיזשהו אופן והופך להיות הוא עצמו חוויית האמונה. כלומר, הכיסופים לאל הנעדר, הגעגועים שלא יגיעו אף פעם ליעדם כמו בסיפור המפורסם על הלב והמעיה, הגעגוע לאל הנעדר מעולמי, הגעגועים הופכים להיות הדבר עצמו. המקום הזה שבו אני מתגעגע ונחשף ושואל ומבקש, אני מקווה שאתם פרשנים את שולי רנד, ושואל ומבקש וכוסף ומתגעגע ומשהו מתרחש שם בתוך הבקשה עצמה, בתוך הגעגועים האלה, מתרחשת איזושהי התמרה שפתאום זה עצמו הופך להיות העניין, החבילה הדתית עצמה. לא כי מצאתי, לא הגעת ליד. אלא החיפוש עצמו, משהו לפעמים שבן אדם משתוקק ומנסה ובוכה ומצטער, אני כל כך רוצה את אלוהים. איפה הוא? אני לא רואה אותו, אני מרגיש אותו. משהו בבכי הזה יכול להתהפך פתאום לאיזושהי חוויה מאוד חזקה דתית, אקסטטית אפילו. אבל שהחומר גלם שלה, כמו שאומר הרב שבת, זה האין. חומר גלם של האקסטזה הדתית הזו זה האין, אני רוצה, אבל אין, זה געגוע. הקושייה הופכת להיות קושייה, ראשי תיבות שמע השם קולי יקרא. רבי נחמן אומר, הקושייה עצמה הופכת להיות אמונה, אבל לא על ידי זה שמצאנו את התשובה. לא על ידי זה שמצאנו את התשובה. אז בעזרת הדברים האלה של הרב שבר, אני מנכיחה פה עוד פן מאוד משמעותי של הדברים של רבי נחמן, ולסתם ההיכרות הפופולרית איתו אולי פחות פוגשת את הדברים כך, או פחות הייתה מנסחת אותם באופן הזה, אבל בוודאי שהרב שבר עם האינטרפרטציה של החיים שלו ושל הניסיון לשקם אמונה בצל אחרי הפוסט טראומה של יום כיפור, עם הקריאה שלו, הוא בוודאי רואה את הדברים האלה, מוצא אותם בתוך רבי נחמן. אני רוצה לקחת את הדברים לסיום, ולסיים במשהו שעולה ממה שאמרתי עכשיו. בעצם יש פה בן אדם שהוא על סף ייאוש. אנחנו מכירים את הסטיקר, אין ייאוש בעולם כלל, אבל בעצם אנחנו היינו על סף ייאוש. אין ייאוש בעולם כלל, זה לא בגלל שאנחנו הכי עשו לנו שמח, אנחנו נורא שמחים עכשיו. בטקסט המקורי, באחד המקומות כתוב, גוואלד, אין ייאוש בעולם כלל. הוא דרך אגב אמר את זה, תאפסו ילדים, השעון על ידי המפטפט או לסיים. יש פה מישהו ש... אבל באמת? מתי אני אמורה לסיים? בעשר? בעשר ברור, לא? אוקיי, בעשר? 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 בעשר זה מחר, יש לנו המון זמן. אז אני רציתי להגיד איפה הוא אומר בלבד אין יורש בעולם כלל, אני אעזוב את זה כי אנחנו עברנו את הזמן. אז אני לא אסתה לשם. אז אדם נמצא על סף ייאוש, ורבי נחמן אומר, אין ייאוש בעולם כלל, לא בגלל שכל כך שמח פה, אלא שבעצם הוא אומר לנו, בוא תכניס גם את הייאוש ואת הכפירה הביתה. יש פה
מזהה פה שינוי פרדיגמה. כלומר, יש פה מקום אחד של אמונה, של בית. אנחנו בפנים. זה, אנחנו בפנים, אנחנו באמונה. לא בגלל שאין לנו חלל פדוי בשאלות, אלא בגלל שההזמנה היא להכניס גם את התפירה אל תוך הסיפור הדתי. כאילו להכניס אותה אל המעגל, להכניס אותה אל הריקוד שלנו. אני לא יודעת אם אני אצליח להדהים את עצמי, אבל בעיניי זו נקודה משמעותית שהיא גם שינוי מהעולם הרעיוני שבו גדלתי. אני אגיד את זה בכמה מילים, ומי שאיתי, איתי. אני גדלתי, אני חושבת שאפשר להגיד אולי אנחנו, לפחות חלקנו, בעולם ציוני דתי או דתי מודרני, שבעצם מחזיק כל הזמן איזשהו קונפליקט בין דת למודרנה וכדומה, וכל מיני הוגים ורבנים דתיים ומודרניים עשו בשבילנו איזושהי עבודה איך להחזיק את הקונפליקט הזה. אז אחד הציע הרמוניה וסינתזה ברוח הרב קוק, אני עושה פרומו להבין מה הוא עוזר. אחד הציע שני עולמות כמו ישעיה אולייבוביץ', הרב סולובייצ'יק הציע את הדרך שלו. אבל בכל מקרה, תמיד הייתה פרדיגמה של איזשהו צורך להחזיק שני דברים, כשבעצם רבי נחמן מציע מקום אחד. אני לא צריכה להחזיק כל הזמן שתי זהויות, אני בפנים. המקום האחד זה, אני אקרא לו להיות בפנים. לא משנה בפנים מה, בפנים. זו מילה שיש לו בעיניי משמעות בפני עצמה. כלומר, להיות בחוץ או להיות בפנים, זו חוויה קיומית שונה. רבי נחמן מזמין אותנו להיות בפנים. יש לכם כפירה? תביאו באותה הביתה, מה הבעיה? כלומר, אני לא צריכה להפוך להיות ישעיה אולייבוביץ' ולהחזיק איך אני חיה את הזהות הכפולה שלי, גם ככופרת וגם כמאמינה. אלא ההזמנה היא בעצם להביא את הכל הביתה, פנימה. אני אגיד משפט אחד בשבח האכסניה, מה שאמרתי עכשיו וגם לאורך השיעור בכמה וכמה מקומות, זה סיפור מאוד אירופאי מערבי, אשכנזי נקרא לו בשפה פשוטה. הסיפור של התנגשות ומודרנה ופוסט מודרנה, כל המורכבויות האלה, חלק גדול יהודים שבאו מהמזרח לא מבינים על מה בכלל מדברים. מה כל התסבוכים האלה? פרופסור יהודה שנהב כתב פעם בביקורת על אנציקלופדיה של ירמיהו יובל, הוא כתב, ירמיהו יובל הוציא אנציקלופדיה על החילון, אבת קרס, כמו שאמר השיר, אנציקלופדיה אבת קרס על החילון, על המודרנה, כולי וכולי, דברים מחכימים בהחלט. יהודה שנהב, פרופסור יהודה שנהב, פרופסור מזרחי, כתב ביקורת במוסף ספרים של הארץ ואמר, אני לא יודע מה אתם מדברים, כשאימא שלי הגיעה לארץ, שאלו אותה אם היא דתייה או חילונית, היא לא הבינה מה שאומרים אותה. אז העדנה שיש עכשיו, מדברים על זה לאחרונה הרבה, המושג המסורתיות, היא הרבה יותר מתאימה לפרדיגמה שאני מציעה עכשיו, שאני מזהה אותה אצל רבי נחמן, בלי כל הקונפליקטים והלמדוד כל הזמן בין רגע אני משכילה וחילונית ומודרנית, או אני מאמינה ומתפללת וכדומה, כל הנדודים האלה, כאילו אני עוזבת אותם, ואני פשוט בפנים. את הבעיות ואת השאלות, אין לי אימוש בעולם כלל. אני לא נופלת החוצה, זה מחוץ לתחום, אני לא נופלת לייאוש, אני מכניסה גם את הייאוש הביתה. בוא נרקוד איתך ייאוש, בוא נדבר אותך. ושם לפעמים מתחוללת התמרה. שם לפעמים פתאום הייאוש, כמו שהרב שבא אומר, הופך להיות איזה חומר גלם של אמונה. אני מוצאת שהפרדיגמה החדשה הזו, הפרדיגמה שאני מציעה עכשיו בשם רבי נחמן, ושבעצם נמצאת גם במזרחיות, מאפשרת התמסרות אל העולם הדתי. כאילו, משהו בא להחזיק כל הזמן שני עולמות ולנדוד בתוכם, איכשהו לא מאפשר באמת תנועה של התמסרות. רבי נחמן מזמין אותנו לאיזושהי תנועה
של התמסרות. אני בפנים. אני חושבת שסיימתי את דבריי. תודה.